היי, אני אורלי לוי, אני מבית שאן, גדלתי והתחנכתי בבית שאן למשפחה מרובת ילדים. היום אני אמא לארבעה ילדים, יש לי תואר ראשון במשפטים, עסקתי בתקשורת, והנושאים שאותם אני מקדמת זה נושאים של ילדים ובני נוער בסיכון, נושא רווחה, הנושאים החברתיים שבעצם ממנת חלקם של רוב האוכלוסייה במדינת ישראל. אני גדלתי בבית פוליטי מאוד, והחוויות שלי מהפוליטיקה לא היו נעימות בתור ילדה, אבל כשאתה גדל בבית כזה, מן הסתם אתה סופג אליך כמה דברים, אתה בוחר גם איפה להציג אותם, זה לא חייב להיות באמת בפרונט של מקבלי ההחלטות בכנסת או בממשלה, ואני בחרתי לעשות את זה בתקשורת. ואז הגיעה הצעה שהיא מבחינתי הייתה באמת מה שהציף את הדילמה. את מדברת בנושאים חברתיים, מה אם יהיה לך אור ירוק לשנות ולהריץ את הנושאים החברתיים שבהם את מאמינה, תהיה בתפקיד או במיקום מאוד גבוה, ביחס לחק נכנס, ועם הבטחה לאור ירוק בנושאים החשובים לך. אני פה, לא? תראה, יש הרבה תגובות שאני יכולה לייחס אותן לתגובות שוביניסטיות, היום פחות, או שהפכתי להיות אדישה. המוטו שלי גם זה אוקיי, אבל שידברו, זה לא משנה, אם זה לא מסרס אותי, אז זה לא פוגע בי, ולא פוגע במאבק שאותו אני מנסה. אם הייתי הולכת עכשיו לקונחייה הזו של האישה שנלחמת על זכותה שידברו אליה בצורה שווה, היינו מאבדים את העיקר, ואותו השגנו בגלל שהתעלמתי מזה לחלוטין, ועמדתי על זכותי להמשיך ולהביע את דעתי, ולא התעסקתי עם זה שעכשיו מגיע לי שתתנהג אליי בצורה אחרת. ותאמיני לי, חלק מהחוקים שאותם העברתי, אין לי ספק שלא היו עוברים ללא העקשנות שלי והדבקות במטרה, והתחושה שזה אישי. מה, אישה ראש ממשלה? בוודאי. אבל אני חושבת שהנושא של ההתעסקות, של האחריות, של הזמן הפנוי עם המשפחה, אני חושבת שגם ככה הילדים שלי משלמים מחיר, ולא הייתי רוצה לגבות מהם מחיר יותר כבד ממה שגם עכשיו הם משלמים. הדילמות האלו הן דילמות שמשותפות, אני חושבת, לכל אישה שיוצאת לשוק עבודה, החל מחופשות לידה ועל החזרה, בחזרה לשגרה. אבל אני יכולה לספר לך שאני מגיעה הביתה, לפעמים ב-10 בלילה, ואני תוך כדי זה שאני מגיעה עוד על העקבים עם הבגדים, מתחילה להרים כביסה, לזרוק לזה, למיין את הכלים לכיור, ובסוף גם שומעת תלונות על כך שאני לא נמצאת בבית ומבשלת ארוחת צהריים חמה בכל יום. איך הבת שלי אמרה לי, אני לא צריכה לשלם את המחיר של הקריירה שלך, אז תתחילי לבשל. יש רגעים שבהם אני אומרת למה הייתי צריכה את זה, אבל כשאני מסתכלת על למעלה מ-26 חוקים, חברתיים, פר אקסלנס, ממש את מתעסקת בילדים בסיכון, בילדים עם בעיות, באוכלוסיות מוחלשות, בדיירי הדיור הציבורי, בנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, בנפגעי עבירה קטינים, כשאני מסתכלת על ההישגים האלו ועל ההגנה על אותם ילדים, אני אומרת, זה היה שווה כל רגע. אולי לא הצלחתי לעשות מהפכות גדולות, אבל המהפכות הקטנות האלו של הילדים משנים את החיים.